אנחנו זוכים לשבת ביחד בהתוועדות י' שבט. מה זה י' שבט? כפי שכולם יודעים, י' שבט זה היום שהרבי הרייץ, חותנו של הרבי, הסתלק, האדמו"ר השישי לבית חב"ד, והיום שהרבי קיבל את הנשיאות. והדברי תורה שאמר הרבי ביום שהוא קיבל את הנשיאות מיוסד על אותם דברי תורה שאמר חותנו לקראת יום הסתלקותו. הרבי הרייץ בשנים האחרונות לחייו בעלמא הדין היה קשה עליו הדיבור, ואת הדברי תורה הוא היה כותב, וכל פעם לקראת מועד היה יוצא דברי תורה כתובים. לקראת שבת י' שבט הוציא אדמו"ר הרייץ מאמר חסידות שמתחיל במילים על הפסוק בשיר השירים, באתי לגני אחותי כלה. באתי לגני אחותי כלה לא קשור עם פרשת השבוע. באותו שנה זה היה פרשת בו. אין קשר גלוי בין פרשת בו שמדברת על יציאת מצרים לפסוק באתי לגני. באתי לגני מדבר על השראת השכינה בעולם, אבל זה היה המאמר שהוא ביקש שילמדו בשבת. אדמו"ר הרייץ הסתלק בשבת י' שבט, פרשת בו. חסידים למדו את המאמר, כי זה המאמר שיצא, אז לא היה שאלה למה ללמוד את המאמר הזה, זה המאמר שהרבי נתן, למדו. באותו שבת בבוקר אדמו"ר הרייץ הסתלק, ואז התוודה לאחר זמן בדיעבד שבעצם המאמר הזה שהרבי הרייץ כתב זה היה מאמר שהוא כתב ליום הסתלקותו. אז שחושבים על הדיבור המתחיל של המאמר, באתי לגני, אני חוזר לגן עדן, הנשמה הייתה בגן עדן וירדה כאן לעולם הזה, והנשמה חוזרת בחזרה לגן עדן, באתי לגני. בסיום המאמר, המאמר הוא בין חמישה פרקים, בסיום המאמר כתוב כך, אין אדם איתה במדרש, אין אדם רשאי לומר, אמתינו לי עד שאעשה חשבנותיי ועד שאצווה לביתי. מי הוא היודע איתו וזמנו? המדרש אומר שאדם לא יכול לומר, תחכו לי עד שאני אסיים את כל החשבונות. אתה לא יכול לדעת מתי המלך יגיד לך, הוא צריך אותך דחוף. אז לכן אדם צריך להיות תמיד מוכן. כותב אדמו"ר הרייץ במאמר, שהוא כותב ליום ההסתלקות שלו, שכל היא נשמה יורדת לעולם לשליחות. ויש שליחות, השליחות העיקרית זה לעשות את הרצון השם בעולם, זאת אומרת לימוד תורה וקביעות עיתים לתורה. הוא מביא בסיום המאמר שיש מושג שנקרא הנחות העולם. שמעתם פעם על המושג הנחות העולם? הנחות העולם הכוונה לא הנחות שיש בסופר, הנחה. הנחות העולם הכוונה לומר לאדם יש בראש מוסכמות, שזה נקרא הנחה. ביידיש זה נקרא האופלג. לכל אדם יש איזה מוסכמות, שהמוסכמות האלו אצלו הם ברורים. ברורים, ודאים. אז בעולם יש כל מיני דברים שנקראים הנחות העולם. נימוסים. לדוגמה, הוא מביא דוגמה, אנשים רוצים לשמור על הבריאות, וזה חשוב, זה מצווה. אז בעולם יש כזה מציאות שצריך לאכול ביום פעמיים, שלוש, ויש זמנים. נו, תגיד לבן אדם, תוותר על ארוחת ערב, ארוחת צהריים בזמן, אדם אומר, אני לא יכול לוותר על זה, אני חייב לאכול. אולי הוא מוכן קצת לשנות כמה רגעים, אבל זמן זה זמן, לא אכלתי, אני צריך לאכול.
ואדם משתדל להיות מסודר בזמני האכילה וזמני השינה. בעצם אכילה ושינה זה דבר שזה אמצעי בשביל לחיות. והמהות של החיים זה דביקות בהשם. המהות של החיים זה משמעות פנימית, שאדם עושה בחיים דבר טוב. לפעמים קורה, ככה כותב הרבי במאמר, שזמני האכילה ושינה לא זזים. וזמני קביעות עתים לתורה יכול להיות שיזוזו, ובלשון המאמר, ולעיתים נדחים לגמרי ממקומם. שואל הרבי רייץ בסוף המאמר, היש חוכמה בהנהגה כזו? שעל הדבר העיקרי שהנשמה ירדה למטה, האדם לפעמים ככה, נוטה לפעמים קצת ככה להחליק, לעגל פינות, ועל דבר שהוא אמצעי ולא מטרה, על זה הוא עומד בתוקף. היש, זה הלשון של הרב הרייץ. היש חוכמה בהנהגה כזו? על האמצעי אתה עומד בכל התוקף. על המטרה אתה לפעמים משחק עם זה. אדם מקפיד ללכת לעבודה לזמן. וזמן איכות עם המשפחה שלו אין. כל מה שהוא עובד זה בשביל שיהיה פרנסה למשפחה, שהוא יוכל לתת להם מה שהם צריכים, ושיהנו ביחד, ושהוא יוכל להקדיש זמן לילדים, ולאשתו, ולנכדים, וכו' וכו' וכו', לתת להם את המשמעות של החיים. הרי האנשים המבוגרים, יש להם אחריות של חינוך על הדור הצעיר. נו, אז הוא כל הזמן מקפיד שהחנות תהיה פתוחה בזמן, שהביזנס יהיו בזמן, אבל כשמגיע לדבר העיקרי, פתאום פה הוא לא שם לב לזמן, לדברים העיקריים. זה נקודה שהרבי הרייץ כותב במאמר, שכתב ליום הסתלקותו. הרבי ביקש שביות שבט ילמדו כמה שורות או קטע מהמאמר של הרבי הרייץ. הדברים האלו אקטואלים אלינו תמיד. כל אחד יודע בעצמו שאנחנו יודעים בראש מה נקרא עיקר ומה נקרא תפל, אבל שמגיע בחיי היום יום, לעתים אנחנו קצת מגמישים עמדות. אנחנו לא תמיד באמת עומדים בתוקף על הדברים האלו כמו שצריך. אז דבר ראשון שאנחנו יושבים עכשיו פה בהתוועדות, ביות שבט, זוכים לשבת ביחד, שבט אחים גם יחד, אז צריכים לזכור שיות שבט, אנחנו צריכים לזכור מה עיקר ומה תפל. ולשים לב לדברים העיקריים, והדברים התפילים גם לחשיב אותם, אבל בתור דברים תפילים. לא להפוך את העיקר לתפל ואת התפל לעיקר. לחיים, לחיים. העיקר הוא להגיע למטרה. איי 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 Hey ay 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 la ilaha illallah
היי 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 Ja, ja, ja. Das ist mein Sohn. Das ist mein Sohn. Sitz, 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 sitz. Das ist mein Sohn. Da, la, ja, da, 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 ja. Da, la, ja, da, la, ja, da, la, ja, ja, ja. תודה רבה. איי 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 תודה רבה. אני רואה אותך שאתה עוזר לנו, זה משמח אותי. תודה רבה שאתה עוזר לנו. איי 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 ya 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 tiride ya ila dilala ya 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 ila dilala bam bam ba חיים לחיים, ג'רמי לחיים, חיים שרון, חיים לחיים, תגיד משהו? כן כן, כמו שאמרנו הרבי שלנו היום אמר את המאמר הראשון. איך התחיל המאמר הראשון? באתי לגני, גנוני זה החופה שלי, הגן שלי. שמעתי מהרבי פעם בהתוועדות, ביו"ד שבט, הרבי אמר
שיש בעולם גן, שדה ומדבר. מה ההבדל בין גן, שדה למדבר? גן זה מקום שמגדלים פירות טובים, מתוקים. גן זה מקום שאנשים נהנים. מקום חי. שדה זה מקום טוב לפועלים. חורשים, זורים, ויש תבואה. מה זה מדבר? מדבור זה מקום לא טוב. מדבר כתוב בתורה נחש, שרה והקרב. זאת אומרת, מדבר מבטא מקום שלילי, שדה מבטא מקום נוטרלי, וגן מבטא מקום שהוא טוב ונעים, עם פירות טובים ומתוקים. ריח טוב. הרב במאמר הראשון אמר, באתי לגני. תשמע מה שהרב אמר. הרב אמר, העבודה של הדור שלנו, להביא את העולם משדה לגן. שכל העולם ירגיש שהעולם הזה זה גן. יש אנשים שמסתובבים בעולם, והם מרגישים מדבר. הם הולכים ברחוב, מישהו מאיים עליהם, מישהו כועס עליהם. מה זה מדבר? מה זה נחש, שרה והקרב במדבר? נחשים, כל אחד רוצה לתפוס את השני, הקרב, זה דבר לא נעים. לא נעים זה מילה עדינה. נחש, שרה והקרב זה מקום שמאיים. אדם מפחד ללכת במדבר. יש ליסטים, יש חיות רעות, אין מים, אין מה לאכול. מי שהולך במדבר ומגיע ליישוב, מברך הגומל לחייבים טובות, כי מדבר זה מקום קשה מאוד. שדה זה לא מאיים כמו מדבר, אבל שדה זה מקום שמאוד קשה. אתה צריך לעבוד מהבוקר ועד הערב, ומאוד קשה. אין איומים, אבל אתה לא יכול להגיד שהשדה יש בו הנאה. גן זה מקום שמי שיושב בגן, יושב מתחת האילן, יש מעיין, יש נוף, יש ציפורים, יש אוויר טוב. גן זה מקום של תענוג. גן זה תענוג. אמר הרבי, למה אומרים בפסוק ולמה י' שבט זה באתי לגני? אנחנו צריכים להביא את העולם שהעולם יהיה גן. לפעמים אדם בא לבית שלו והאווירה בבית לא תמיד תענוג. מדבר. חס ושלום, אבל יכול להיות מקרה, השאיפה לגן, אבל יכול להיות לפעמים יש, התפקיד שלנו, ג'רמי, התפקיד שלנו להביא את עצמנו, את הבית, את הסביבה. מי שיראה אותנו, יראה שאנחנו בגן. לפעמים אתה פוגש יהודי, אתה אומר, תראה, אולי הוא אדם טוב מאוד, אבל הוא קצת מאיים עליי. אני לא יודע, אולי עובר עליו קשיים. יש אדם, הוא לא מאיים עליי, אבל הוא משהו כזה לא כאן ולא כאן, שדה. ויש אדם שאתה פוגש אותו, אתה אומר, אדם הזה חי בגן. אני רואה שהוא מלא תענוג, הוא מלא קדושה, הוא מלא שמחה. זה החיים שלו. אתה רואה שהוא מרגיש שהוא בגן של השם. הרי בכל שנה בי' שבט, איזה מאמר הרב אומר? באתי לגני. רבותיי, חסידים, תלמידים, הרב אומר לנו, אתם יודעים מה התפקיד שלנו? לבוא לגן ולהביא את כל העולם לגן. אם הבאת יהודי לגן, עשית את השליחות של הדור שלנו. אבל אם השארת יהודי שהוא מתמודד עם נחשים, עם שרפים, או שיהודי נמצא בשדה, יש לו קשיים, הוא עומל, הוא לא מרגיש את התענוג. כשאדם קם בבוקר הוא צריך להרגיש את התענוג. אני בן של השם, אני שליח של השם, אני זוכה לעשות את השליחות האלוקית בעולם. אני הולך לבית הכנסת עם שמחה, אני לומד תורה בשמחה. כשאני הולך אחר כך לעבודה, אני גם בשמחה, כי זה שליחות אלוקית. ואני מזכיר ליהודי בעבודה תפילין, ו-
ומזכיר לו לבוא לשיעור תורה. אני כל הזמן גן. כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו, אנחנו חסידים של הרבי, באתי לגני. האם אנחנו נמצאים בגן, והאם מי שרואה אותנו אומר, או, פגשתי יהודי שהוא מהגן. או פגשתי יהודי שהוא בסדר, הוא לא מאיים, הוא לא מהשדה, הוא לא... פגשתי יהודי שהוא באגן. ראיתי יהודי שהוא חי עם תענוג בהשם. יש לו תענוג במצווה, שמחה במצווה, תענוג באהבת ישראל. הדור שלנו, באתי לגני, דבר ראשון, כל אחד צריך להביא את עצמו למצב הזה. אין כפתור שלוחצים, כמו במעלית, לחצת, אני עכשיו בגן. הלוואי שהיה כפתור כזה. אין כפתור כזה. צריך להגיע לגני, צריך באתי. צריך לבוא לשם. ולבוא לשם זה עבודה. עבודה. הרב אמר בהתוועדות י' שבט הראשון, תשי"א, לפני 71 שנה, הרב אמר, אני יברך, אבל את העבודה כל אחד צריך לעשות לבד. אני לא יעשה את העבודה במקומכם, כי אי אפשר לעשות את העבודה במקומכם. העבודה, כל אחד צריך לעשות את העבודה בפני עצמו. להגיע, כל אחד במשימה שלו, להגיע לגן זה עבודה. צריך לעבוד על זה. וזה עבודה יומיומית. יש לשון בחסידות, כולנו יודעים, ידע איניש בנפשי. מה זה ידע איניש בנפשי? כל אחד יודע בתוך עצמו איפה הוא נמצא. אתה שואל בן אדם, אתה קם בבוקר והולך לתפילה, באתי לגני? אתה מרגיש שזה גן? אתה הולך לעזור ליהודי שני, אתה מרגיש גן? או שאתה מרגיש תורח, אתה מרגיש עמל? אם אתה מרגיש תורח ועמל, עוד לא נכנסת לדור של הרבי. אתה בדור קודם. אתה לא בדור של בוסי לגני. בדור של באתי לגני, יהודי צריך להרגיש תענוג, שמחה, בשליחות שלו, בעבודה שלו. הוא לא מרגיש שמנצלים אותו, הוא לא מרגיש שהוא חס ושלום איזה עבד, הוא מרגיש תענוג בכל דבר. אני רוצה לספר סיפור. אייל, אני יכול לספר סיפור? סיפור. היה יהודי, שרון, היה יהודי שגר בלונדון, היה מתעסק עם יהלומים. יהלומים. וברוך השם, השם בירך אותו, והיה לו הצלחה גדולה. היהודי הזה התקרב לחסידות, והוא נהיה חסיד. בלונדון יש מוסד שנקרא ישיבה, ישיבה של חב"ד. הם ראו שהיהודי הזה גם מתקרב לחסידות, וגם יש לו גם קצת מזומנים. קצת מזומנים, יש קצת מזומנים. נו, אז הם שמו עליו עין. כן. פעם אחת היו צריכים לשלם מזכורות בישיבה, לשלם. והיה חסר. שלחו איזה שליח אליו, אמרו לו, רביד, יהודי, החודש, השבוע, חסר לנו קצת וצריך לתלם מזכורות. נו. כמה צריך? הוא צריך כך וכך. הוא יש לו לב רחב, היהודי. הוציא צ'ק, מיד נתן מה שצריך. בסדר. עבר עוד כמה חודשים, היה עוד פעם איזה בעיה במוסד. שלחו עוד פעם, וככה נתן. נו. המנהלים ראו שהיהודי הזה נותן בשמחה. אז ביקרו אותו לעתים תכופות. והוא רצו לעתים, והוא גם נתן לעתים תכופות. נו, ראו שהוא, ברוך השם, יהודי עם לב גדול ונותן. בקיצור, הם נהיו איתו חברים טובים. חברים טובים, והוא תמך באופן קבוע בישיבה. ממש, הוא לקח אחריות כמה שנים. ג'רמי, שבאת? לעשות תורת קבע, ג'רמי. אחרי כמה זמן, היה אצלו הגלגל קצת התהפך,
המצב ירד. ירד, ירד, הכל פנים, לא היה לו אפשרות לתת. אחרי כמה שנים שהוא מאוד עזר, מאוד עזר, אבל הגיעו פעם לבקש ממנו, אז הוא אמר, אני ממש מתבייש, אבל אני לא יכול לתת עכשיו, אני יכול לתת משהו סמלי, אני לא יכול לתת מה שנתתי לפני. הוא הרגיש מאוד לא טוב, כמובן שאמרו לו הכל בסדר, וזה תרגיש בנוער, ובסדר. היהודי הזה היה נוסע לרבי פעם בשנה, נוסע לרבי, והרבי ידע שהוא תומך קבוע בישיבה וכולי. הוא ביחידות היה מספר לרבי מה קורה אצלו, והוא היה נוסע לשבועות, כל חג שבועות הוא נסע לרבי. הוא הגיע לרבי וביחידות הוא אמר לרבי, רבי, אני רוצה לבקש אישור על משהו, לבקש רשות. שאל אותו הרבי על מה, אז הוא אמר, לאחרונה העסקים ירדו למטה ואני תמכתי הרבה שנים, כל חודש, סכומים גדולים, אבל עכשיו לאחרונה אני לא יכול, פשוט, ואני מבקש מהרבי אישור שאני אפסיק את זה, כי אני לא יכול כרגע, אני לא יכול. אבל הוא היה לו דרך ארץ, אז הוא רצה לבקש אישור, אבל לא היה לו. אבל הוא שיתף את הרבי כמו מלב אליו. הרבי פנה לו בשם שלו, והרבי אמר לו, אתה מתעסק הרי עם דיימנס, אתה מתעסק עם ילומים. תגיד לי, מה היהלומים הכי נחשבים היום בשוק? מה היהלומים? נו, הוא היה מומחה. אז הוא אמר לרבי איזה שם של יהלום. בלו ווייט, הוא אמר לי, הוא אמר לי את השם. אני שמעתי את הסיפור ממנו, הוא כבר. הוא סיפר, הוא נמצא בגן עדן. אז הוא אמר לרבי את השם. הרבי אמר לו כמה שווה. הוא התחיל להסביר לרבי את המעלה, ככה הרבי. הוא התפלא למה הרבי פתאום שואל אותו מה היהלום הכי טוב, אבל הוא שיתף פעולה. היה לו מאוד מאוד דרך ארץ, הוא היה יהודי עדין מאוד, עדין וחם, איש לבבי, חסיד. אז הרבי אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם אתה הולך בלונדון באיזה רחוב, הרבי אמר לו את השם של הרחוב. הוא אמר לי את השם, אני לא זוכר. שם של רחוב. זה היה רחוב שצריכים לעלות עלייה. עלייה. ויש לך על הגב סק עם יהלומים מלאים מהסוג שאתה אמרת, בלו ווייט, הסוג הזה. ואתה עולה עם הסק ויום קיצי חם, ואתה כולך מזיע, מזיע. עוצר אותך יהודי ברחוב, אומר לך, בוקר טוב, יום טוב, אתה עוצר או לא? אדם עוצר אותך ברחוב, אתה מזיע ויש לך על הגב, אבל אתה אדם נימוסי. אתה עונה לו, אומר, כן, אני עונה לו שלום. אבל אתה רוצה להתקדם וכולך חם מאוד. האדם הזה אומר לך, תשמע, יש לי פה בכיס יהלומים מהסוג הזה. אני רוצה למכור לך את היהלומים האלו. אתה עוצר או שאתה ממשיך ללכת קדימה? אז הוא אמר לרבי, אם מישהו רוצה לשים לי בסק עוד כאילו יהלומים, אני עוצר עם כל החום, העיקר שישים עוד ועוד, כמה שיותר שישים יותר. אז הרבי אמר לו, הרבי קרא לו בשם, רבי נתן, הרבי אמר לו, אני שואל אותך, אני רוצה לשים לך בתוך הסק עוד יהלומים חדשים, ואתה שואל אותי אם אתה יכול להוריד יהלומים שכבר יש לך בסק? הוא שאל את הרבי אם הוא יכול להפסיק מהתמיכה שהוא נותן. אז הרבי אומר לו, אני רוצה לשים לך בתוך השק עוד יהלומים. ואתה שואל אותי אם אתה לא רוצה להוריד מהשק יהלומים. זהו, הרבי חייך וככה הסתיים העניין. כשהוא סיפר לנו את זה, הוא אמר, מה הרבי אמר לי? להמשיך עם התוכן. כן, אבל מה התוכן? הוא אמר לי, כל הבעיה אם אתה חושב שזה עומס עליך. אבל אם אתה מרגיש, תודה רבה, אבל אם אתה מרגיש שזה לא עומס, אתה מרגיש שאני שם לך עוד יהלום, מי יסכים להוריד עוד יהלום? ראית פעם אדם עם שק של 50 קילו יהלומים,
ומישהו אומר, תשמע, יש לי עוד 3-4 קילו, לשים או לא? לשים. איך תסחוב? שים! אני כבר אסתדר. הוא מתחיל ללכת, אחרי כמה קילו, אחרי כמה מטר, מישהו אומר, תשמע, יש לי עוד 3 קילו, אפשר? שים! הוא כבר עם 50 קילו, הוא ככה, הוא אומר, שים, שים, שים. הוא יכול, אם זה שק של יעלומים, הוא יכול גם 100 קילו לסחוב. הוא מסתדר. שים, שים, אל תשאל שאלו, שים. קשה, כואב, שים. אז הוא אמר לנו בהתוודות, היינו ילדים צעירים, בתור לפני 20 שנה, 30, אז הוא אמר, תלוי איך אתה מסתכל על השליחות שלך בעולם. אם אתה מבין שאתה סוחב שק יעלומים, גם אם זה קצת קשה, אתה אומר, שים עוד. אבל אם אתה מרגיש חס ושלום, שעל הגב שלך יש שק של ברזלים, של מתכת, אתה אומר, תשמע, אתה יכול לקחת לי כמה קילו, כך קשה לי. אבל אם זה שק יעלומים, הוא אמר, הרבי רצה לתת לי להבין שמה שאני עושה בעולם ומה שאנחנו עושים בעולם, זה שק יעלומים. מה נזכרתי בסיפור הזה? באתי לגני. יש אנשים שרואים את ארון הספרים ואומרים, מה? היהדות תרי"ג מצוות, ויש שולחן ערוך, וצריך לעשות הרבה דברים, לקום בבוקר להתפלל, ולקבוע עיתים לתורה, ואם אתה חסיד, אתה צריך ללמוד חומש, תהילים, תניה, רמב״ם, ללכת למפצועים. אומר, כמה, כמה אפשר על הגב? כמה? תן לי קצת לנוח. אבל אם אתה נמצא בגן שנותנים לך יעלומים, אתה לא מתעייף. איך מרגישים שזה גן עם יעלומים? שלומדים את השיחות של הרבי. מרגישים שהעולם הזה זה כבד, אבל זה שק של יעלומים. שק של יעלומים, גם אם זה כבד, אתה אף פעם לא אומר, תיקח כמה קילו. שים עוד, שים עוד, שים עוד. אני יכול, אני ממשיך הלאה. חבר'ה, לחיים, לחיים. שנרגיש שק יעלומים. אתה זורק את היעלומים, אתה. הוא מלמד. חיים, לחיים. חיים, שק של יעלומים. אשרנו, מה טוב תלכי יזר. Ay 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 ay
מנועים גרלנו ויתומר תוי היום מדיקה נרות לחברגל של... כן, היום מדיקה נרות. היום מדיקה נרות. היי, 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 כל שבועות היום חושבים על השיבה, היי, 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 פה הרבה פעמים לא מצליח להגיע, פה? בדרך, בדרך, בתל אביב, בדרכים, בבקר, באוטובוס, תקשיב, ננסה לקצת מה שאפשר. והשיר הכל הכל שירו בזכותו. היום מבטיח להגיע, כי יש התוועדות, והשיר והכל. כנשמה, אני לא מבין מנשמות, אבל... אליהו לחיים, אליהו ויונתן. אליהו ויונתן לחיים. לחיים השליח מבית פרם. מרופין, כן? איך השם? סגי, לחיים. רוצה לספר סיפור, סיפור. סיפור זה טוב, נכון? סיפור זה עולה. יש שני סיפורים קטנים. חבד נגבי סיפורים זה לא חבד. כי הקדוש ברוך הוא התחיל את התורה עם סיפורים. אתה שומע, אייל, השם התחיל את התורה עם סיפורים. פעם היה איזה יהודי שראו אותו בתפילה ממהר. נו, היה צריך להיות בעבודה באיזה מקום. אז שאלו אותו, לאיפה אתה ממהר? אז הוא אמר, אני ממהר ללכת להביא פרנסה לבית. אז שאל אותו יהודי שני, מי אמר לך שאתה רץ לפרנסה? אולי אתה בורח מהפרנסה? יש מקום שכותבים את הצ'קים, יש מקום שהופכים את הצ'קים למזומנים. איפה כותבים את הצ'קים? בבוקר בתפילה. בתפילה זה הזמן שכותבים את הצ'קים. איפה הזמן שהם הופכים את הצ'קים למזומנים? במשרד. במשרד. במשרד, איפה שאתה נמצא. אבל איפה כותבים לך את הצ'קים? זה הזמן שאדם מתפלל. היה חסיד בזמן של הרב מערש, הוא היה דייג, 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 אתה אוהב לדוג, נכון? דייג אוהב דגים. זה עבודה מאוד מיור, לא רק דייג אוהב דגים, אנשים אוהבים דגים. לא, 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 לא. תפס אותך. תפס אותך ברשת, תפס אותך. חכה. לא, זה ג'רמי אבל דייג. הדגים יוצאים בבוקר מוקדם מתי שחם, שחם, לא חם חם, מתי שמתחיל להיות אור, והשם אז יוצאים, בלילה הם... באמצע היום לא רואים אותם, פחות. אבל בתחילת היום שקצת חמים כזה ונעים, אז זה הזמן שהדגים פתאום, ואז אפשר בקלות. הוא היה דייג חסידי. נו, אז מה, הוא יקום בבוקר וירוץ מיד לים, לדוג את הדגים? מה, הנשמה ירדה למטה כדי לדוג דגים? שם ישמור. אבל מצד שני... השגחה פרטית. לא יכול להיות שבשביל זה הנשמה ירדה למטה. רגע, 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 סבלנות, סבלנות. אז הוא אמר, תשמע, מצד שני צריך גם פרנסה, אבל הנשמה לא ירדה למטה כדי לדוג דגים, אבל צריך גם פרנסה. אז איך עושים את שני הדברים ביחד? אז הוא היה קם בשעה 3 לפנות בוקר, הולך למיק ולטבול, יושב ולומד ליקוטי תורה, ככה לומד חסידות, שעה, אחר כך היה מתפלל ככה מיד בזריחה, בנץ, מתפלל, בחיות אחרי שהוא למד, ואחרי זה היה רץ לנהר לדוג דגים. כל פעם שהוא היה מצליח בבוקר לקום כמו שצריך, וללמוד, ולהתחיל את היום כמו שצריך, הוא אומר, הייתי מגיע לדגים, הוא אומר, רק אני זורק את החכה לים, הדגים באים בלי שאני עושה, כל, דגים אחד אחרי השני באים. אני רק שם, הם באים, באים, אני אחרי חצי שעה כבר אין לי מה לעשות. הכל מלא דגים. יום שהיה לא מצליח לקום מוקדם, והיה מיק ואומר כבר מאוחר, וחסידס גם לו, והיה מתפלל,
הוא היה מגיע בזמן, שום דבר, הדג לא מגיע. אין ים. אין ים. אפילו מדוזה. אין אכילות, אין אכילות, אין אכילות. מדוזה, אני חושב. אז הוא היה אומר ככה, הוא היה אומר ביידיש. אז משתי תוף, כשאתה קמים בבוקר, הוא מלרנט ליקוטי תורה, מתפללים, הים נראה אחרת, הדגים נראים אחרת, החכה אחרת. שקמים מאוחר, הים נראה אחרת, הדגים נראים, הכל נראה שחור. שיהודי קם בבוקר, תשמע, מה שאתה סיפרת היום, זה סיפור לחיים. הכל מתחיל איך שאדם מעמיד את עצמו. אם אדם אומר, תשמע, החיים שלי זה תורה וקדושה. אני קם בבוקר, אני חייב לתת לנשמה. אני קם בבוקר, אני מתפלל למניין, אני לומד חיטס, אני לומד רמב״ם, אני לומד חצי שעה חסידות. מה יהיה במשרד? אני לא דואג. הצ'קים נרשמים עכשיו. עכשיו הצ'קים, כל הצ'קים נכתבים עכשיו. זה שהיא התקשרה אליך אחר כך, זה בגלל שאתה היית בית הכנסת. אני רוצה לספר לך סיפור ששמעתי מהרבה. תשמור את הסיפור הזה, אבל כל החיים. היה לדמור הזקן איזה חסיד, סנדלר. סנדלר. הרבי סיפר את זה בחובדה לטייבס, בהתוועדות. היה לדמור הזקן סנדלר, והוא היה, למנחתו, היה עובר בבתים מבקש לתקן נעליים. כל יום היה צריך להזיק 3-4 נעליים לתיקון, והיה לו את היומית להביא הביתה אוכל לילדים. אחרי שהוא השיג 4 נעליים מאחד הבתים, האנשים היו, או דופק, אולי יש נעליים לתקן, אנשים ראו אדם מסכן, רוצה לתקן, חיפשו, חיפשו בבוידים, אולי יש נעליים לתקן. זה נתן לו קופקי, זה קופקי, ככה כל יום היה עוד דופק בבתים, מי צריך לתקן נעליים. וככה היה יום יום, וזה היה, ברגע שהיה לו 4-5 נעליים ליום, זהו, הוא סיים את היום, והלך הבית, חזר לבית המדרש של לומד תורה. יום אחד, הוא דופק באיזה בית, והבעלת הבית, הוא הגעת בזמן, יש לנו חתונה עוד שבוע, אנחנו צריכים לתקן את כל הנעליים של הבית. נעליים. היא מוציאה לו ארגז עם נעליים. ארגז, כל יום מתקן 3-4. פתאום עכשיו ארגז עם נעליים. טוב, מתי יהיה מוכן? זה אומר, אני, מחר בלילה זה כל נעליים חוזרים. הוא היה מומחה במלאכתו, תיקן את כל הנעליים, יחזיר. הוא בא הביתה לבית לאשתו, אומר, אשתי, את יודעת מה היה לי היום? כל יום אני בקושי מוצא 4 נעליים, אני דופק 5 בתים, זה נותן נעל, בקושי להביא לילדים לאכול, הוא היה קונה בשוק, היום ארגז, שומעות לו, איתו, ברוך השם, ברוך השם, לא. יושבים לארוחת ערב בבית, אז הוא אומר לי, אשתו רגע, איך זה יכול להיות, שהיום השם נתן לי ארגז שלם נעליים, כל יום יש 4-5 נעליים, היום ארגז שלם, אשתו אומרת לו, ברוך השם, ברכת השם, בעזרת השם יהיה לנו עכשיו כמה ימים שקט, ויהיה מנוחה. אז הוא אומר לאשתו, לא, לא. אני חושב שהדמור הזקן כנראה שלח איזה שליח לאסוף כסף לצדקה. וכנראה מחר בבוקר יבוא איזה שליח לצדקה, ולכן אתמול היה לי ארגז נעליים. ככה הוא אומר לאשתו, אומרת אחרת, למה השם נתן לי ארגז מלא נעליים? כל יום נותן לי 4 נעליים ליום. אם כן, כנראה, כי מחר הדמור הזקן כך. אשתו אומרת לו, אולי, אני לא יודעת, אולי זה בשבילנו. אמר, לא, לא, זה לא בשבילנו. כי כל יום יש רק 4 נעליים. היום היה ארגז, יש שליח של אדמור הזקן לאיזה מצווה. טוב, הלכו לישון, מחר הוא קם בבוקר לתפילה, חוזר הביתה, אחרי כמה דקות דופק מישהו, חסיד של אדמור הזקן עם מכתב מאדמור הזקן, שיש איזה מצווה של גמילות חסד, פדיון שבועים, וצריך כסף. הוא לקח את כל הכסף שהוא הרוויח אתמול, ונתן את זה לדמור הזקן, לשליח. כשהרבי סיפר את הסיפור בעיתות, הרבי אמר ככה, תשמע, מתי שהחסיד היה מונח אצלו, שכל מה שהוא הרוויח, אז הוא זכה שהדמור הזקן ישלח אצלו שליח. וואו. אם זה לא היה מונח אצלו ככה, היה נשאר הכסף אצלו. אבל מכיוון שזה היה מונח אצלו, אז אדמור הזקן שלח בשבילו שליח. זאת אומרת, הכל עובד הפוך על הפוך. אם אצלך אתה אומר ככה, אני לא יודע, הפרנסה, אני לא, הפרנסה מתחיל מהבוקר. התפילה, החסידות, הבוסי לגני, החיסה, זה, שם אני נמצא, זהו.
אחר כך אני לא יודע, עכשיו הפרנסה. אחר כך כן ילך, לא ילך, זה בכלל לא משנה. מה הפרנסה שלי? זה עד 10 בבוקר בבית הכנסת, זה הפרנסה. עכשיו זה הפרנסה, אחר כך מה שיהיה יהיה, לא יודע. הפרנסה... עד 10 ורבע. עד 10 ורבע, לא משנה עד מתי. כמה שאפשר. כמה שאפשר, אז אתה רושם את הצ'קים. אתה חושב שהביזנס, שאתה חושב שהעסקה חזרה, העסקה חזרה מתי שלמדת את הבוס של הגני. העסקה לא חזרה לילה לפני זה, ואז נודע לך למחורה. לא. העסקה חזרה מתי שאתה אמרת היום זה תת שבט. ואמרת אני אשב ילמד, אז העסקה חזרה. אתה יצרת את העסקה מחדש. זה לא שהעסקה הוא ישן בלילה ואמר אשתו אולי נתחרט. לא. הוא אמר לא. והיה ברור שלא. אבל כשאתה אמרת לקדוש ברוך הוא לא, אז לא. אז אני היום לומד. מה, ערב יהיה שבט אני צריך ללמוד. כן מבין, לא מבין, אני לומד. זה החיים שלי. ברגע שאתה אמרת ככה, אז הוא יקבל את הפרנסה. למה? הוא יעשה עם זה דברים טובים. אתה יוצר את הדברים, אתה יוצר את הדברים. האדם יוצר את הדברים איך שהוא חי. אם אדם אומר, אני צריך לרוץ לפרנסה, רוץ, תרוץ, תחפש מים, לא תמצא כלום. אם אתה יודע שהפרנסה זה מתי שאתה מתחיל את היום כמו שצריך, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אני מאמין בך מ-11 עד 4-5, יכול להיות דגים בים, טונות. אבל אם אתה אומר לו, אני צריך לקום, להיות במשרד כבר בשבע בבוקר, אתה ככה חושב? תחכה. אם אתה חושב שהדגים יגיעו מתי שאתה חושב, אם אתה יודע שהדגים באים מתי שצריך לבוא, מתי? תפילה, חסידות, ערב י' שבט, זאת אומרת בוסי לגני, זה לא, אתה אומר, אתה לא עושה זה בשביל פרנסה, לא זה הכוונה. אתה לא אומר, אני עושה זה בשביל... כי ככה יהודי חסיד אומר, ערב י' שבט, אתה צריך להיות כמו שצריך. אז הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. לחיים, ירמי, לחיים, בעזרת השם שיהיה לך הרבה ימים שתכתוב את הצ'קים כאן, פה, עד 10, עד 11, ושהמזכירה תתקשר. חוסים, אם אפשר לצרף להצטע גם את בנימין ואת שרון. כולם, אל תדאג. גם בנאל, אתה יודע, הצ'קים רושמים פה בבית חב"ד, פה. הכל אחר כך מסתדר. איי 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 תדדם איי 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 תדדם איי איי תדדם איי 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 תדדם איי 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 Hey hey dre dre ya wa wa ya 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 dre dre ya wa wa ya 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 dre dre ya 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 dre dre ya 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 צריכים לי, לא קשה לך מים חמים. אנחנו הרי למדנו בתיכון ביחד. חברים מהתיכון זה אפשר. חבר'ה, אני רוצה... חיים. חיים, אליהו לחיים, יונתן לחיים. בניומין לחיים. בניומין לחיים. איך קוראים ליד בניומין? בנאל. בנאל. אני רוצה לספר לכם מה ששמעתי מהרבה בנוגע לצרפת. אני לא יודע, יש פה אף אחד שהיה בהתוודות הזו. אני לא חושב שהיה אף אחד. כמה פעמים הייתי בהתוועדות אצל הרבה שהיו חסידים מצרפת. הרב מולה, הרב בלינו והרב פבזנר, בילל פבזנר, היה כמה פעמים שהיה. הרבה דיבר על צרפת באופן מיוחד, עם אהבה מיוחדת. היה פעם התוועדות, שבת וישב, היה פעם אחת שבת בלק, תופשים ממתס, היה פעם וישב נלבייסס, מה שאני זוכר, פעמיים
בגלוי, שהגיעו קבוצת חסידים גדולה מצרפת, והרבה דיבר על החסידים מצרפת. הוא דיבר בעריכות שהדמור הזקן לחם נגד צרפת. אתם יודעים? נפוליאון. הוא אמר, היום כבר צרפת התבררה, והיום צרפת כבר מסייע לקדושה. פעם היו צריכים להילחם נגד צרפת, היום הצרפת זה כבר קדושה. והרב אמר, צרפת זה אותיות ופורצתו. פורצתו. בהערות למטה, בשיחה, אז הרבי כתב שהרבנית אמרה, בתוך הערות, הרבנית של הרבי אמרה, אנחנו חרשנו וזרענו ואתם תקצרו. כשרב מולה נסע לשליחות פעם ראשונה, אז הוא היה ביחידות אצל הרבי, ואחר כך גם היה אצל הרבנית, הרבנית של הרבי. והרבנית של הרבי אמרה לו ולאשתו, בתיה, בסיה, אשתו, היא אמרה לו, הרבי היה בצרפת 8 שנים, בשנים הכי קשות. והרבי בצרפת, כל מה שהרבי היה בצרפת זה עניינים שלמעלה מטעם ודעת. זה בירורים שלא, אנחנו לא יכולים להבין מה זה כזה. זה דברים שצדיקים צריכים לעשות כל מיני תיקונים לסדר את העולם. אז הרבנית אמרה למולה ואשתו ביחידות, בבית שהם באו לבקר, רבמה, הרבנית אמרה לו, אנחנו עמלנו, יגענו, חרשנו וזרענו, ואתם תקצרו. והרבא אמר למולה ביחידות, שיהיה לכם הצלחה למעלה מדרך הטבע. יהיה לכם הצלחה, הצלחה למעלה מדרך הטבע. כל חסיד שבא מצרפת, כל חסיד שבא, כל יהודי, יש להם אחריות אחרת. אחריות אחרת. יש אחריות. יש כל מיני סוגי חסידים. והקדוש ברוך הוא צריך את כולם. יש כזה וכזה וכזה, ועם ישראל בנוי מפאזל שלם. אבל יש מעלות ותכונות מיוחדות שמי שנמצא בצרפת צריכים לראות עליו את זה. אחד מהדברים שצריכים לראות בצרפת, שהדברים שהרבא מבקש, לדוגמה, חיטת, חומש, תהילים טניה, רמב״ם, רמב״ם ספר המצוות, פרק אחד ליום, פעם בשבוע ללכת למפצועים, ללכת למפצועים, כן, רואים, זה דברים שחסיד שבא מצרפת, אצלו זה לא צריך להיות בדרך אבוידה, לא צריך על זה לעבוד, זה בפשטות, שהוא שומר על השיעורים בתוקף, בבית חב"ד, אז אחרי התפילה צריכים שמישהו אומר את השיעור רמב״ם היומי. אז יש מקומות שאפשר ללמוד במינכה למייריב פרק אחד. יש מקומות 3 פרקים. מה שבטוח אפשר להגיד ספר המצוות. כמו שאומרים היום יום, אז בין מינכה למייריב או בבוקר, מישהו אומר את המצווה של הרמב״ם של היום, כי זה תקנה של הרבא. אז אומרים את המצווה של היום. מי שבא מצרפת יש לו אחריות אחרת, שליחות אחרת, כי לרבא ראו בגלוי. אני הייתי כמה פעמים וראיתי באופן לא רגיל. כשהיו באים אורחים מצרפת, היה חביבות ושמחה ואהבה גלויה. היו באים אורחים מארץ ישראל, היו באים אורחים מרוסיה, וכל אחד הרבא נתן תשומת לב מסוימת. אבל כשהגיעו אורחים מצרפת, אני זוכר עוד כמה פעמים, אני זוכר שהגיעה קבוצה מקנדה, שדיברו צרפתית. הרבי התחיל את העיתוד ואמר, יש פה קבוצה מקנדה שמדברים צרפתית, כי יש בקנדה חלק שמדברים צרפתית, נכון? כן. אז הרבי אמר, הדבר ראשון, האורחים שיגידו לחיים, ושינגנו הדרת והאמונה. והרבי התחיל הדרת והאמונה בצרפתית, ואחר כך בלשון קודש. והיה חביבות מיוחדת. כי הרבי היה בצרפת 8 שנים, וכל הרבים היו בצרפת. כל הרבים. כל הרבים היו בצרפת. בצרפת יש שם איזה תיקונים, יש שם משהו, יש שם סודות. גם רשי היה בצרפת, הבעלי תוספות היו בצרפת. צרפת היה מקום של תורה. יש שם קדוש, בגנבי כתוב, בגלות צרפת. זה משהו, בצרפת אותיות פורצתו. אז יש משהו מיוחד. חסיד שבא מצרפת צריך לראות עליו משהו אחר. בבית חב"ד יש דברים שצריכים לראות גלוי.
יש שיעור רמב״ם. שיעור רמב״ם. אומרים רמב״ם. שבת, אחרי התפילה, מישהו אומר את המצווה היומית. אם אפשר לעשות שיהיה פרק אחד ביום, פרק אחד. אם לא, לפחות ספר המצווס. יש מישהו שאחראי, הספר המצווס. ספר, מישהו אומר על הבימה ספר המצוות. אומר ספר המצוות של הרמב״ם. מסביר. החבר'ה הצרפתים הולכים, יש למפצועים, הולכים ביחד, רואים אותם, פותחים דוכן, הם עומדים במפצועים. לא הרב, לא הרב סולומון. יש מקום שהצרפתים הולכים למפצועים, שרואים את אייל, אייל עומד במפצועים, ואת ג'רמי עומד, ובניומין, ואתם קוראים לחבר'ה צעירים להניח תפילין, זה הרבה יותר חזק מאשר הרב סלומון עומד עם כובע. אתם עומדים? לא, זה חייב להיות. לא, אם לא צריכים להחזיר את הפספורט הצרפתי. אם אתם מחזיקים פספורט צרפתי, חסידים מצרפת זה משהו אחר. משהו אחר. צריך שיהיה מפצועים פעם בשבוע, אתם יש לכם דוכן, שאתם עומדים איפה שיש קניון, או תיכון של ילדים שיוצאים, יום שישי, אתם עומדים, ויש שם שתייה, ואתם קוראים להם, ואתם לא מפסיקים. חסידים, ואתם אחד מכם דואג שיהיה. יוד שבט היום. יוד שבט, הרבי רוצה שיהיה בפועל ממש. שיהיה משהו בפועל ממש. אנחנו לא יכולים להיות חסידים רק שנשתה משקה. המשקה זה כדי להיות חסידים בפועל. ואני שמעתי, אמרו לי שבכפר יונה יש הרבה מצרפתים. נכון? ברוך השם. אוי דו לשם. ברוך השם, שיהיו הכל. שלא אישי, כל יהיו הכל מלא צרפתים. מצוין. נו, אז מי צריך לדאוג להם? אתם, בניומין, ג'רמי, בן אל, אילן, צריכים לדאוג לזה. צריכים? השבוע, אילן, אייל, השבוע יום שישי, השבוע יום שישי, אתם עובדים ביום שישי או לא עובדים? הרבי לימד אותנו שכל דבר, אני שמעתי זה מהרבי הרבה פעמים, את המילים תהיה בתוקף המתאים ובדרכי נויים. והרב תמיד אמר שהתוקף המתאים לא יהיה על חשבון דרכי נויים, והדרכי נויים לא יהיה על חשבון התוקף המתאים. זה נראה דבר והיפוכו. אם אתה בתוקף המתאים, אתה אומר, תשמע, אני פה, אני לא זז. אם אתה בדרכי נויים, אז אתה צריך ככה קצת להיות כזה, להגמיש, להצטער. אתה יודע מתי אנשים מעריכים מישהו? אם מישהו מרגיש שדבר נוגע לך בלב, ואתה חי את זה, גם אם קשה לו עם זה, אבל מכיוון שהוא אוהב אותך, והוא מרגיש שאתה חי את זה, הוא אומר, אני לא אכזב אותו. ברגע שהוא מרגיש שאתה נאמן למשהו, אתה, זה החיים שלך, את החיים שלך. אתה, לדוגמה, שבת בבוקר, אתה קם בבוקר ואתה חייב ללכת להתפלל, ואתה אוהב את התפילה, וללמוד חסידות, ואתה חוזר הביתה אחר כך, אתה מואר, ואתה נעים, ואתה... אז אף אחד לא יגיד לך לא. אף אחד לא יגיד לך לא. אני מדבר בעליונים, כל אחד... רק רגע, אייל. אייל, אני רוצה להגיד לך לפני הבעיה. רק לפני הבעיה משהו. אני רוצה לשמוע מה שאתה אומר. אני רוצה להגיד לך רק לפני זה משהו. שאתה מטפטף, מטפטף למקום מסוים, בעקביות, בעדינות, מהלב שלך, מהלב, גם אם ברגע הראשון אתה שומע לא, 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 אבל אם אתה מדבר מהלב זה נכנס. אתה צריך להבין שמישהו אומר לך לא, הוא לא מתכוון תמיד לא. הוא אומר לך לא, זה כמו שאתה יודע, ילד קטן על הרצפה בוכה, ואמא בא להרים אותו. הוא אומר, לא, אל תרימי אותי, לא, לא, לא רוצה, לא, לא, לא. מה הוא רוצה? שירימו אותו או שלא ירימו אותו? שירימו אותו. עכשיו, שאמא מתקרבת, אומר, לא, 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 הוא עושה עם הרגליים ככה, לא, לא. כמה שהוא עושה עם הרגליים לא, הוא מתכוון יותר כן.
צריך לדעת, בעברית קוראים לזה הבנת הנקרא. צריך לדעת, להשבין טוב מה שאומרים. שמישהו אומר לך משהו, מישהו אומר לך, בבקשה, בוא אליי. אני לא אקח את זה בחיים, בסוף הוא לוקח שתיים. כן. אתה אל תגיד לה אישה שאתה חוזר הביתה, תגיד לה, את כמו תינוקת בוכה. מה, תגיד לה? אבל האישה זה כמו סוס. אריה, לא. התוועדות, אריה, לא. אותי לימדו שלמה לקטית, המתית באבן, אם אתה מטפטף אז נהיה חור. בסדר, אבל אם אתה שם שם סוס, יפה, עד כאן זה בסדר. את ההמשך אתה לא צריך להגיד, מה שאתה רוצה לדבר רק על עצמך. לא, אתה צודק. לא, אל תן תביעות לאף אחד. ברגע שאתה עושה דברים בעקביות ובעדינות ובנעימות, דברים נכנסים. לא ברגע אחד ולא ביום אחד. אף אחד מאיתנו לא משתנה ברגע אחד. אף אחד. אבל ברגע שרואים שאתה לא מתעקש, אתה לא עקשן, אתה רוצה משהו מהלב באמת, ואתה מתכוון לטובה, וזה מביא אור לשני, מקבלים את זה. אנשים לא אוהבים עקשנות לשם עקשנות. יש הבדל בין עקשנות לעקביות. עקשנות זה אדם בלי ראש. אמרתי ואני לא שובר את המילה. כן, אני לא שובר את המילה. אתה לא תשבור לי את המילה. אני אמרתי ותכבד את המילה שלי. מי אתה שאני אכבד את המילה שלך? מי אתה? תכבד את המילה שלי. אנשים מזלזלים בזה. אבל אם אל תכבד את המילה שלי, לא. אני פשוט, יש לי משהו מהלב שאני מרגיש את הנשמה שלי. זה החיים שלי. זה מעורר אותי. זה נותן לי השראה. שאני נמצא שם, אז שאני מגיע אחר כך לעבודה. אני מגיע לבית, אני מגיע עם לב פתוח, אני מגיע עם לב רחב, אני מגיע עם הרבה אהבה, אני מגיע עם הרבה נעימות. אז הוא אומר, בסדר גמור. אם אישה אומרת לבעלה שאתה חוזר מבית הכנסת, אתה יותר משוגע, אל תלך לבית הכנסת. אבל אם הוא חוזר מבית הכנסת, הוא חוזר יותר מנש, יותר עדין, יותר נעים, יותר מכבד. טוב מאוד, תלך לבית הכנסת, זה מצוין. אני רואה שכל פעם שאתה בא מבית הכנסת, אני רואה הפנים שלך יותר מהירות, הלב שלך יותר פתוח, אתה יותר מקשיב, אתה יותר מבין, אתה יותר נעים, זה מצוין. למה אנשים נרתעים? כי הם חושבים שמי שהולך לבית הכנסת נחסם, נהיה חומה. זאת אומרת, לא רוצה, אני מפחד, הוא הולך לשם ויש חומה ביני לבין הסביבה. אבל אם מרגישים בדיוק הפוך, שהוא חוזר מהבית הכנסת, חוזר מהשיעור, הוא נהיה הרבה יותר אנושי והרבה יותר מבין את השני, ויכול להתחבר לשני בשפה שלו, במקום שהוא נמצא. אתה לא יכול לרומם את השני למקום שאתה נמצא, ברגע אחד. אתה צריך להביא את עצמך למקום שהוא נמצא. ככה השם עשה, הכל בהשגחה פרטית. יש איפה שאתה נמצא ויש איפה שפלוני נמצא, בעבודה, בבית, לא משנה. ואתה צריך לחשוב איך אתה מביא את האור שלך לשם. אתה לא יכול לרומם את השני למקום שלך, אתה יכול להביא אבל את האור שלך לשם, כן. ואם אדם יודע לאט לאט להביא את האור, נמשכים. ויש לי על זה הרבה סיפורים. אתה חושב שאתה מקרה ראשון. אני לא רוצה לדבר, זה לא יפה לדבר פה ברבים, אבל יש סיפורים עזועים שאחד הגיע לחסידות, הגיע לקדושה, והמשפחה שלו לא היו באותו מקום. אם הוא הלך חס ושלום בעקשנות ובמריבות, שום דבר לא מצליח. אבל אם הוא הלך בנעימות ובעדינות, סוף כל סוף עוד משהו זז ועוד... כי האמת... Oh, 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 oh
קדמו יומו וקדמו צורבנו אי יומו וקדמו צורבנו ונקבו יומו וקדמו צורבנו ונקבו אי יופו עשתו יומו וקדמו היה פה החלטה שהצרפתים מתחילים כל יום שירת למבצועים מבצע תפילה לשים דוכן הם אמרו או ליד מדה או פה ליד הבית שלו קניון הם הולכים השבוע לחוד שם מתחילים כל שבוע דוכן זה יכול להיות? לא נראה אם זה יתחיל 12, 11 הרב שואל בעזרת השם באיזה שעה ביום שישי בערך? 10:30 10:30 אחרי מגדת תראי יא אלא יא יא ידא יא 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 יא
המצב. הזכרנו קודם שהרב אומר שהתפקיד שלנו בדור שלנו זה גן. גן. יש מדבר, יש שדה ויש גן. אבל המאמר מתחיל במילים באתי לגני. באתי לגני. מה זה לבוא? לבוא. יש שאדם נמצא במקום מסוים כי הוא נמצא שם. נולד שם. יש אנשים שעוברים ממקום למקום. יש אנשים שבאים למקום. אדם שנמצא, הוא נולד באיזה מקום. מה לעשות? אני נמצא כאן, אין מה לעשות. מה לעשות? נולדתי כאן. יש אדם שלא נולד במקום מסוים, אבל משום מה היה צריך לעבור למקום הזה. יש אדם שבא למקום מסוים. שמעתי מהחסיד רב לייזר ננס, הוא סיפר שהוא היה אצל הרבי הרייץ בתף ריש פי ג' בלנינגרד. הוא היה בחור. לנינגרד זה ברוסיה, זה פטרבורג. בלרוס, לא? זה ברוסיה. תף ריש לפני 99 שנה. תשרי תוף ריש פי ג' הוא היה אצל הרבי הרייץ. הוא סיפר איך היה כל הסדר, איך שחזרו אותם. הוא זכר מי היה החויזרים. הוא זכר איזה מיימר הרב חזר. זוכר שהוא סיפר שרב יודל חיטריג היה אחד מהחויזרים, ורב שיה קורף היה אחד מהחוזרים. הוא סיפר איך שיה קורף זה... שיה קורף זה למד בלובביץ' לפני כמה שנה, לפני שנה נפטר רב פיניקוף. זה אבא שלו. הוא זכר את המאמרים, הוא היה בחור, הוא זכר את זה כמו היום. בלנינגרד באותו זמן היה הגאון מרוקצ'וב. רוגן מרוקצ'וב זה היה גאון עולם שהרבי אמר עליו בפורים תפשין מם זין שזה אחד מהדברים שזה פלא הדורות, שזה חריג בכמה דורות לא ירד כזה נשמה. ככה הרבי אמר על הרוקצ'ובר. אז הם ידעו שהוא חסיד, הוא חבד, אז הם רצו לראות אותו. הוא היה גר באיזה בניין, אז באחד הימים שהם באו לרבי בתור בחורים רצו לראות אותו. אז הם הלכו לדפוק אצלו בבית. היה בלילה מאוחר יחסית, הם שומעים מאחורי הדלת, הוא שואל, ורידוס, מי זה? אז הם אמרו, תמימים. אמר, תמימים? אז הוא פתח את הדלת. הסתכל ככה, הוא פתח. אמר, ווס וילטיר, מה אתם רוצים? אז הוא רצינו להגיד שלום לרב, רצינו להגיד לכם שלום. הוא לא היה איש של גינוני כבוד, זה היה רחוק ממנו מאוד. אמר לו, אבל מה אתם עושים פה? אז הם אמרו, באנו לרבי ללנינגרד. באו לרבי הרייץ. אז הוא שאל אותם, הוא אומר, הדלת הייתה פתוחה והוא הכניס אותם על הכנסו. שאל אותם, באתם לרבי ללנינגרד או ללנינגרד לרבי? יש בזה 8 נפקמינס. הראשון אם אתם חייבים בסוכה או פטורים מסוכה. והשאר תשברו את הראש לבד. אם באתם לרבי ללנינגרד, אז אתם פטורים מהסוכה. אם אדם בא לרבי והרבי נמצא בלנינגרד, אז הוא פטור מהסוכה, כי הוא בא להקביל פני רבו. אבל אם אדם בא ללנינגרד לרבי, זאת אומרת, הוא בא ללנינגרד, והרבי פה, אז הוא חייב בסוכה. הוא אמר, ועוד 7 תשברו את הראש שלהם. הוא נכניס אותם, דיבר איתם. יש לפעמים שאדם מגיע למקום, הוא בא ללנינגרד לרבי. זאת אומרת, תשמע, אני בא לשם לעוד דברים, אבל בדרך גם אני, איך אומרים, אני נכנס גם לרבי. הוא עובר ליד מירון, הוא נכנס גם למירון. יש אדם שבא, הוא בא לרבי, הוא בא לרבי. יש לנו איזה יהודי בשיעורים שאתם מכירים, בלי להזכיר את השם שלו, שהוא עובד עם איזה חברה בחול, והיה צריך להיות נסיעה לחול. יהודי שהתקרב לרבי בשנה, שנתיים האחרונים. אז הוא אמר לי, הוא מודה להשם שהחברה הזמינה אותו לחול, שהוא יוכל להיות אצל הרבי. והוא התכונן. בסוף עכשיו היה בלגן וביטלו את הציסה, ביטלו את ה... אז הוא התקשר, אומר לי, עשיתי חשבון נפש, הרי רציתי לנסוע. למה זה התבטל? אומר, כנראה מן השמיים רוצים שאני אסע לרבי באמת, ולא בגלל שהחברה. הוא אומר, אני רוצה להזמין עכשיו כרטיס מיוחד בלי החברה. אמרתי לו, זה כדאי שהיה כל הבלגן כדי שתבין את זה, שלא נסים לרבי כי חברה הזמינה אותך. הזמינו את החברה, אז הוא אמר על הדרך, הוא אמר לי, אני אקדים יומיים, אני אהיה בסמנסמתי באויל, ואחר כך אני אסע לטקסס שם על הביזנס שזה. הוא מאוד שמח שהוא הזדמן לו כזה נסיעה, אבל הבנתי שזה לא יכול להיות ככה. הוא אומר לי, עכשיו אני אסע רק לשבת, אני אסע 5, 6 שבת, אני אהיה בסמנסמתי באויל, ואני חוזר מיוחד. וזה נסיעה. לנסוע לרבי לנינגרד או לנינגרד לרבי. בוסי לגני. המילה הראשונה שהרבי אמר במים הזה, בוסי.
צריך לבוא לדברים. להיות חסיד של הרבי ולהפוך את העולם לגן, אי אפשר להיוולד. חסיד לא נולדים. חסיד צריך לבוא להיות חסיד. חסיד שנולד זה לא חסיד. לא. חסיד צריך לבוא. צריך לבוא. הוא עובר שם, אולי הוא יהיה חסיד. בוסי לגני. אנחנו צריכים לבוא, להביא את עצמנו למצב של לגני. שאני רוצה להיות בגן. ואני רוצה שעוד יהודי. זה לא הולך בדרך אגב. יש במכתבים של הרבי, המון פעמים שהרבי כותב, שכבר עבר הזמן שזורים. עכשיו זה הזמן שצריכים לנטוע. מה, זריעה אתה זורע. ראש השונה לאילון, ויום את שבט הולכים באותו שבוע. כי הרבי רוצה שיהיה בוסי. לא מזלזלים בשום זריעה. כל פעולה שאתה עושה זה פועל ישועות. מילה, מצווה אחת, אתה לא יודע, הכל פועל. אבל אתה בתור חסיד, יום את שבט, בוסי, נו, עם מה אני עכשיו מגיע? לא משהו שזה בדרך אגב. להביא יהודי שיהיה בוסי לגני, להביא אותו לגן. להביא אותו לגן זה עבוד, וגם להביא את עצמנו לגן. אם אין כל יום איזה חצי שעה של לימוד חסידות, בלי טלפונים, אי אפשר להגיע לגן. להגיע לגן צריך להביא את עצמך. יש פעולה. זה לא שאתה נמצא. אני נמצא. יש לו כרטיס חבר, הוא נמצא בחבד. הוא עבר דרך חבד. בחבד אי אפשר להימצות, להיוולד, ואי אפשר לעבור. בוסי לגני. במדבר אפשר ליפול בלי לבוא. לשדה אפשר ליפול בלי אבל לגן חייבים לבוא. אם העבודה שלנו העיר הביא לה את העולם לשדה, או בוא תעשה קצת ביקור, אולי יהיה לך מקום עבודה כאן. למדבר נופלים בלי שרוצים. הקליפה מושכת אותך בלי שאתה רוצה. אבל לגן, להרגיש את התענוג האלוקי, צריך לבוא. זה דורש עבודה, לבוא. לבוא הפשט הוא שאתה יכול לשבת ככה וללמוד חצי שעה חסידות. בלי טלפונים, בלי שום דבר. כרגע אתה נמצא כל כולך בתוך העניין. בוסי לגני. הרבי נותן גן. י' שבט טוב שין י' א' זה זמן שהרבי נותן ליהודים שיכולים לחיות בגן. שעבודת השם תהיה באופן של גן. אבל כדי שתרגיש את הגן, אתה צריך לבוא. אתה לא יכול להגיד, שמה זה... אני נולדתי בבית חסידי, אז אני כבר בגן. נולדת בית, אתה לא בגן. אתה צריך להביא את עצמך לגן. חבר'ה לחיים, להביא את עצמנו לגן, אם נדבר בעברית פשוטה. אנחנו היום יום שלישי. מחר יום רביעי י' שבט. יום חמישי זה י' א' שבט. יום שישי י' בייס י' ג' זה חמישה ימים עד ראש השונה לאילון, זה ימים שקשורים שבת שירה. צריך כמה ימים לבוא. עכשיו אני מפרגן לעצמי בימים האלו ללמוד את המאמר כמו שצריך. ללמוד התוועדות של הרבי כמו שצריך. לבוא. לומדים את המים הבוסי לגני טוב של חוב בייס. למדנו זה עכשיו בשיעורים. במיימר אין שם את האבוידה. אם אין לך את האבוידה שבמיימר לא באת למיימר. אני אומר את זה אולי קצת, זה מדי מוגזב, זה כזה מדי חריף. צריך למצוא את העבודה שם. אם אתה תבוא למיימר, אתה תמצא את האבוידה. אבל אם אתה לומד את המיימר ככה, אתה יודע, מה, אני לא אלמד את המיימר? חייבים ללמוד את המיימר. תבוא למיימר. תבוא למיימר. אז מה הרבי מדבר כאן במיימר? אם תבוא למיימר, אתה תמצא גם את האבוידה ותחיה עם המיימר. בוסי לגני, לחיים, לחיים. הימים האלו י' שבט, י' א' שבט, זה ימים יקרים מאוד. ראיתי עכשיו מהרבי תשובה, ראיתי לפני כמה שנים היום מישהו שלח לי זה עוד פעם, שהוציאו איזה חומר הסברה לאיזה עניין. בחבד. ולא ציינו שזה ערב י' שבט. הרבי לא ציינו. אז הרבי כותב, מכל אלו האנשים שעברו על החומר, כאן ובארץ ישראל, אף אחד לא שם לב ולא חשב שצריך להזכיר שזה קשור עם י' שבט. היש שיעור לעדר סימס לב, סימן שאלה, סימן קריאה. היש שיעור לעדר סימס לב, אולי היה צריך לשיעור, שלא יזכרו שצריכים, מה, לפעמים יש שם, אתה אומר, אני חסיד. הוא באמצע טייבס, אני חסיד, מה? זה לא חנוכה, אייל בהצלחה, נהיה בקשר, אייל. יום שישי בעזרת השם, בסדר? תמסור דרישת שלום בבית, מההתוועדות. אז הרבי כותב, היש שיעור לעדר סימס לב? אבל לפעמים אדם אומר, תשמע, אני באמצע טבת, מה אתה אומר לי שאני חסיד? חנוכה, מבצע חנוכה. פורים, מבצע פורים.
בשבוע של י' שבט, אז כל אחד צריך להגיד, אני אבל חסיד. י' שבט, אני צריך להתנהג כמו חסיד, זה משהו אחר. כל השנה אני קצת פה, נרדם פה. שבוע של י' שבט, היום י' שבט, עד אחרי ט"ו בשבט, ראשון לאילון, משהו אחר. צריך להיות יותר. אתה רואה יהודי, אומר רגע, זה י' שבט, אז מה? אז אני לא אגיד לו י' שבט. אתה פוגש יהודי מחר, תגיד לו זה י' שבט, זה יום שהרבי קיבל את הנשיאות. פגשתי היום יהודי באיזה תחנה דלק. יצאתי. אמרתי, אתה יודע, אנחנו נפגשים? אני לא מכיר. היום זה י' שבט, הרבי קיבל את הנשמה. הוא אומר, שמעתי? היום זה י' שבט, אז תניח. אני אניח תפילין לכבוד י' שבט, אני אניח. לפעמים אתה רק צריך להגיד יהודי. תגיד לו, היום זה היום הרבי קיבל את הנשיאות, זה יום מיוחד. היום, מחר. זה יום עת רצון. הרבי כותב, היש שיעור לעדר סימס לב. בסדר, בכל אופן. אז כל אחד, אנחנו בכל אופן אנשים גשמיים, נרדמים לפעמים. אבל יש, היש שיעור לעדר סימס לב, שלא הזכירו שזה י' שבט. זאת אומרת, אז הרבי כביכול אומר, בסדר, אני לא יחסיד כל יום 100%. לא תמיד אפשר להיות, איך אומרים? עד כדי כך שבשבוע של י' שבט לא ידברו על העניין. הרבי עכשיו נתן לנו, אחד מהדברים שכדאי, זה נוגע לכל אחד, לעבור על ההתוועדות של י' שבט טוב שני י' א'. התוועדות קצרה. התפיסו את זה השבוע בדבר מלכות בחוברת. זה כל שנה צריך לעבור את זה. מה ההתוועדות הראשונה שהרבי אמר לחסידים בדור שלנו? התוועדות של 5 דפים. לא יותר. מה הרבי אמר מתי שהוא קיבל את הנשיאות? והרבי מדבר על עצמו בתור רבי גלוי. הוא אומר, נהוג שמי שעולה לגדולה ומקבל מינוי, הוא אומר סטייטמן, ואני רוצה להגיד הכרזה, ואחר כך הוא אומר, אני לא יחסוך מלעזור, מצד שני כל... הוא מדבר על עצמו מה שלא דיבר אף פעם. תמיד הרבי מדבר ככה בעבלה, פתאום הוא אומר לו, כן, קיבלתי את המינוי, אני לוקח על עצמי, אני לא יחסוך. לא יחשבו שכל אחד יישב תחת גפנו, כל אחד צריך את העבודה. צריך להיזכר במילים האלו. והרבי הגיע את זה, הגיע את כל המילים. זה ספברינגן מוגה. שהרי בזמן שהוא אמר, קיבלתי, כן, קיבלתי. ועד אז הוא אמר, אני לא רוצה, ואני לא קיבלתי הוראות. פה הרבי קיבל, לבש בגדי משי, ואמר, מה אם יבוא? מה הרבי אמר? וצריך עוד פעם להתבונן בזה, עוד פעם להתבונן. כל אחד, שישליך הספי ידר איינר, כל אחד, אבא סיסרו, והשליך הספנימיס, אפות סמיונס, לחזור על זה. לחזור, מה הרבי דיבר, ההתוועדות מחר בערב. מוצא י' שבט לפני 71 שנה, י' שבט י' א'. זה הדור שלנו, לחזור על זה, זה נמצא בדבר מלכוס, להתבונן בזה. את המתבונן אתה תשמע שהרבא מדבר איתך היום ועכשיו. ואז לוקחים משהו לפועל, איך ממשיכים, איך מתקדמים הלאה. איך מביאים את העולם לגן, בוסי לגני. תפקיד שלנו, שמי שרואה אותי ירגיש שאני גנן בגן. אם מישהו רואה אותי, תשמע, הוא לא גנן בגן. הוא לא גנן ובטח שהוא לא יושב מתחת איזה עץ עם ריח טוב. הוא אחד שעובד קשה ומזיע בשדה, או אחד שרב עם נחשים במדבר, לך, אתה לא שלנו, לא רוצה להתקרב אליך. לא, אני רואה שהוא איזה אחד שנהנה מתחת הגינה. או, למה? כי הוא לומד חסידות, הוא שומע שיחות של הרבי, הוא חי עם זה, הוא רואה את העולם אחרת, מסתכל באופן פנימי, מסתכל באופן ורוד על העולם. או, הוא אומר, אני רוצה להתחבר איתו. וזה אתה לא יכול לדעת אם אתה בגן. מי שעומד לידך, הוא יספר לך אם אתה בגן או לא. אם הוא נדבק אליך, סימן שאתה בגן. הוא אומר, תשמע, הוא בסדר, אני שומר מרחק, אני לא יודע. אדם הזה יש לו שפה, לא יודע, אני לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא צפוי, אני לא יכול, אני לא יודע, אני מפחד, צריך להיזהר. אז לא, אתה לא בגן. אם אתה בגן, כולם נדבקים אליך. אבל אם אתה בשדה, וכל שכן חס ושלום נפלת לרגע למדבר, הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה להיות, קשה לי איתו. אני לבד יש לי התמודדויות, מה אני אדבק אליו? והרבי רוצה שכל העולם ידבק אלינו. הרבי רוצה שכל העולם ידבק, שכל מי שרואה אותנו בעבודה, כל מי שרואה אותנו בשכינה, נו, כל העולם. אבל בוא נראה, נתחיל ש90% ממי שפוגש אותנו ירצה להידבק אלינו. לפחות ככה, ש90%, 100% זה משיח כבר. אבל 90% שירצו להיפגש. אבל אם ה-30%, 70% אומרים, תשמע, אדם הזה, לא, אני סולד ממנו, הוא לא. הוא לא, לא יכול, לא יכול. אז אתה לא גנן בגן של הרבי, זה לא בוסי לגני. אז אתה צריך לבוא לגן. בוסי לגני זה שליחות. להביא את עצמך למצב שאתה בגן. אם אתה בגן ויש ריח טוב, עם פירות טובים, כולם נדבקים. ולא לוותר על אף אחד, לא לוותר על אף אחד, לא לוותר על אף אחד. מי שרואים אותו בהשגחה פרטית צריך לשים לב אליו. אנשים עוברים,
שים לב, שים לב, כמה שאתה יכול. כמה שאתה יכול, שים לב לדברים. לא, אל תיתן לאנשים לעבור סתם ככה. עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, זה פועל, זה פועל, זה פועל. תהיה אתה בגן, תהיה אתה לגמרי בגן. עדי להיות בגן ולעשות שהגן יהיה עם ריח טוב. גם בגן יש דרגות, יש גן שיש שם תפוזים, ויש גן שיש שבע סמינים. יש גן שיש חיטו סוירו, יש גן שתמרים, מתוקים. גם בתוך זה יש דרגות, אבל דבר ראשון שיהיה גן. לחיים, לחיים, בוסי לגני. בוסי לגני. לעדי היה מולדת אתמול. היום, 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 היום. היום, לידידינו עדי נולד בערב י' שבט. ת' שבט. ת' שבט. תברך אותנו. מה שיש. תברך אהבתך לכולם. מה שיש. אריכות ימים ושנים טובות עדי. ימלא השם ישר לסליף חול לטוימו. אמן. הצלחה רבה בשליחות בתור גבאי. עונה בקויר גדולה סמינכו. ואנחנו עמכו וצלמרים אוי דלך עליה אוי ואנחנו עמכו וצלמרים אוי דלך עליה אוי דלך עליה אוי דלך עליה אוי דלך דבודו לספרתי לא סכו תכבוד להתבשר עכשיו כבר הייתי בגן אתה צריך עוד להעמיק התניה זה גן פרוקים התניה זה גן פרוקים יהודי שחי עם התניה הוא בגן היי היי נוי דלך עלי אילום לדבודו לספרתי לא סכו נוי דלך עלי